שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של מחלות נפש ובעצם להסביר מה השורש של כל מחלות הנפש שיש בעולם. מי שבונה נראה שמצד האמת, בכל בני האדם בעולם יש להם את הפוטנציאל של כל מחלות הנפש האפשריות, את הפוטנציאל של כל מחלות הנפש האפשריות. מה שקורה אצל אלה שמוגדרים כחולים נפשיים או הפרעות נפשיות, שבעצם אצלם ההפרעה באה לידי ביטוי בצורה חזקה יותר. נגיד, ניקח לדוגמה את הנושא של רצח. רואים מישהו רוצח מישהו אחר, רואים זה דבר מאוד גרוע, כן? אבל ברגע שחייל הורג מישהו אחר, אתה אומר, טוב, זה התפקיד שלו, כן, אבל זה גם כן רצח. ברגע שאתה הורג ג'וק, זה גם כן רצח, כל דבר זה רצח. ברגע שאתה קורא נייר, זה גם כן סוג של רצח, סוג של אלימות. אלא מה, שהשאלה באיזה מינונים האכזריות של האדם באה לידי ביטוי. אותו דבר גם לגבי הנושא של מחלות נפש. כל מחלות הנפש נמצאות בתוך כל אדם ואדם. השאלה היא תמיד במינונים ובביטויים השונים של אותה מחלה. והשאלה נשאלת בעצם, זה מהו השורש של כל מחלות הנפש? מה השורש של מחלות הנפש? מה המהות של זה? וכי בעצם ברגע שאדם בריא בנפשו, אז החיים שלו טובים יותר. והשאלה היא, אם נבין מה המהות של מחלות הנפש, אז גם במילא האדם יוכל להתרפא מזה, ואז לחיות חיים טובים יותר בשלמות. ומי שיתבונן יראה שהשורש של כל מחלות הנפש בעולם הוא תלוי במילה אחת. המילה קוראים לה אמונה. אמונה היא השורש של כל מחלות הנפש שקיימות בעולם. מה זאת אומרת? אם נגיד נלך לדוגמה לנושא של בתי המשוגעים, יש הרבה רק שתי אפשרויות. או שמה שהמשוגע אומר זה נכון, ואם זה נכון, אז הוא חכם, הוא הכי חכם בכלל. כי למה הוא הכי חכם? אם מה שהמשוגע אומר זה נכון, וכולם חושבים אחרת ממנו, כעובדה שאמרו שהוא משוגע, זה אומר בכלל שהוא הכי חכם, וכולם משוגעים. אבל מה שקורה בדרך כלל אצל המשוגע, זה שמה שהוא אומר זה לא נכון. הוא חושב שמה שהוא אומר זה נכון, הוא מאמין שמה שהוא אומר זה נכון, אבל אין שום קשר בין מה שהוא חושב שנכון, לבין מה שנכון. זאת אומרת, שכל המשוגעים, או בתי המשוגעים נמצאים שם, רק בגלל שיש להם אמונה. האמונה היא שורש כל השיגעונות שיש בעולם. מה זה אמונה? אמונה פירושו שקר. מה זאת אומרת שקר? השורש של הבריאות הנפשית, יש לנו מחלות נפש ובריאות נפשית. השורש של הבריאות הנפשית זאת האמת. כאשר אדם נצמד על האמת, הוא איש אמת, הוא אין לו, אי אפשר להגיד שהוא לא בסדר. למה? כי הוא נצמד על האמת. מה זה נקרא נצמד על האמת? הוא מבין את האמת כפי מה שהיא, ברגע שהוא מרגיש משהו, הוא מבין מה הוא מרגיש, למה הוא מרגיש אותו, מה הסיבה האמיתית שהוא מרגיש אותו, ברגע שהוא רוצה משהו, הוא מבין למה הוא רוצה את זה, מה מהות הרצון שלו וכו' וכו'. מחלת נפש פירושו שקר ואמונה. כאשר האדם לא מבין את עצמו באמת, והוא מניח הנחות ומתחיל לפרש פירושים שהוא לא בטוח בהם, זה נקרא מחלת נפש. המשוגעים, בבתי המשוגעים נמצאים שם בגלל שיש להם אמונה. כי הם מאמינים ש... אבל אין קשר בין מה שהם מאמינים לבין האמת. צריך לזכור, אמת ואמונה זה שני ניגודים. אתה לא יכול גם אמת וגם אמונה. אם זה אמת, לא, זה לא אמונה, זה באמת ככה. אבל אם זה אמונה, זה שקר. כי רק בשקר צריך להאמין. ולכן, אני תמיד מדבר נגד האמונה. כי האמונה, בפרט נגיד הנושא של האמונה הדתית, כן? שאתה בעצם מאמין באיזה משהו שנשמע מאוד יפה ומאוד זה, כן? אבל הוא צרה צרורה. האמונה הזאת מכה באדם פעם אחרי פעם אחרי פעם. יש נגיד את הנושא, אנשים באים אליי אומרים לי, כן, תראה, אבל גם היהדות אומרת שהכל אחד, לא רק אתה אומר שהכל אחד, גם היהדות אומרת, גם הקבלה אומרת, הרבה אומרים שהכל אחד. אז למה אתה נגדם? והתשובה לשאלה הזאת היא פשוטה. אם היהדות הייתה מבינה שהכל אחד, אם אותו נוכל יהודי, או אותו נוכל מקובל, או אותו נוכל פילוסוף, היה מבין שהכל אחד, אז הוא לא מבין בשכל, אז הוא לא היה אומר אחר כך שצריך לעשות מצוות ועבירות. הוא לא היה אומר אחר כך שיש הבדל בין יום שבת ליום ראשון, או בין יום כיפור לכל יום אחר בשנה, כן? אבל בגלל שהוא רק מאמין שזה אחד, לכן אחר כך הוא גם מאמין בשקרים אחרים. כי האחדות צריכה לנבוע מתוך הבנה, לא מתוך אמונה. אם אתה, האחדות שלך נובעת מתוך אמונה, אתה עדיין שקרן. כי אמונה זה שקר בכל מקרה, ולא משנה במה אתה מאמין. אתה מאמין בדבר טוב, אתה מאמין בדבר רע. אמונה זה שקר. כי האדם צריך להגיע להבנה.
ואם אנחנו נתבונן עוד על הנושא של מחלות נפש, אפילו נגיד ניקח נגיד בן אדם שנמצא בדיכאון. למה הוא נמצא בדיכאון? בגלל שיש לו אמונה. מה זאת אומרת יש לו אמונה? אם האדם היה מבין בדיוק את תכלית המציאות, מבין בדיוק מה האמת, למה הוא חי, מה התכלית שהוא חי, למה העולם הזה קיים, למה אלוהים רצה את מה שרצה, האם באמת יש אלוהים, אולי אין אלוהים, אולי יש שלושה אלוהים, אולי יש אלוהים לפני אלוהים, מה חוקר את הנושאים האלה, מבין בדיוק מה משמעות החיים, מה משמעות הרע, מה משמעות הטוב. אם לא הייתה לאדם שום אמונה כלל, אלא הוא היה מבין את הדברים על בוריים, אז לא יכול להיות לא רע, למה? כי הוא ראה שהבנת, נגמר, זהו, הבנת את הסיבה, אתה לא יכול, אין לך את הקונפליקט, אין לך רצון לשנות, כי הבנת את המנגנון. אבל ברגע שיש לנו אמונה, אז בעצם הוא נכנס לפחד ולחרדה. לכן החרדים נקראים חרדים, למה הם חרדים? כי הם חיים בחרדה בגלל האמונה. עכשיו, כולם הם חרדים, לא רק החרדים לובשי השחורים הם חרדים, כולם סוג של חרדים. למה? בגלל האמונה. האדם מאמין. מה זאת אומרת מאמין? תפיסת המציאות שלו מעוותת. אמונה פירושו תפיסת מציאות מעוותת. כאשר האדם לא רואה את הדברים כשמה שהם, זה נקרא שהוא מאמין. בן אדם שחולם חלום, מה זה נקרא? שהוא מאמין. למה? כי בחלום, הוא נגיד, עכשיו הולך לישון, מחולם חלום ומדמיין כל מיני דברים. עכשיו, האם הדברים האלה באמת קורים? לא. הוא רק מאמין שהם קורים. עכשיו, בחלום, כאשר האדם נמצא בתוך החלום, החלום הוא חשי לגמרי. האדם מבחינתו אומר, יש לי ידיעה פנימית. הידיעה הפנימית של האדם בחלום היא כל כך חזקה, עד כדי כך שהוא אפילו לא מתלבט האם מה שהוא חושב, האם זה חלום המציאות. עד כדי כך שהוא אפילו לא מתלבט. בכלל אין לו שום התלבטות. כי הרבה אנשים טיפשים, ברגע שאני מדבר איתם, אומרים, תקשיב, אני יש לי ידיעה פנימית, יש לי ידיעה פנימית, אני הולך אחר כל הפנימי שלי. אבל האדם לא קולט שכאשר הדוגמה נמצא בתוך חלום, הקול הפנימי שלו בוגד בו. למה בוגד בו? כי וכי האדם כשהוא נמצא בתוך חלום, הוא תמיד יודע שהוא בתוך חלום. האם הוא באמת, נגיד שהוא יודע שהוא בתוך חלום, האם הוא גם חווה את החלום כחלום? האם באמת הוא לא מפחד בשום דבר? האם באמת הוא לא רוצה שום דבר? כי מבחינתו זה רק חלום. וזה בעצם אומר שהמנגנון הרגשי של האדם הוא דפוק. זה שאדם סומך על הידיעה הפנימית שלו, על כל השיגונות האלה, זה הכל עניין של אמונה. כאשר אדם הוא חולם חלום וחי חיים שלמים בחלום, הוא חי אותם רק בגלל שיש לו אמונה, שהוא מאמין שמה שהוא חושב שקורה, שזה באמת קורה. אבל אם האדם היה איש אמת אמיתי, אז הוא היה חווה את הדברים אחרת. ולכן נסכם ונאמר, שורש כל מחלות הנפש שיש בעולם, כשאני אומר כל הכוונה, כל ההפרעות הנפשיות שיש בעולם, כל הסוגים, הוא האמונה. והתרופה לכל מחלות הנפש שיש בעולם, מכל הסוגים שהם לחצים, חרדים, פחדות, שיגעונות, הפרעות קשב, לא משנה, כל סוג שהוא, כל בעיה נפשית שקיימת, אפשר לקחת את הקטלוג ולעבור הפרעה הפרעה. כל הפרעה נפשית שקיימת, השורש שלה הוא בכך שיש לאדם אמונה. והפתרון לבריאות נפשית, הפתרון לכל מחלות הנפש שיש בעולם, לכל המחלות, לכל הסוגים, זה רק נושא של אמת. כאשר רוצים לעזור למשוגע ולהפוך אותו לנורמלי, כל מה שצריך לעשות זה להגיד לו, תקשיב, תנסה להיות אמיתי. לפי האמת שלך, לא משנה, אם אתה חושב שאתה משהו מסוים, אין בעיה, תתחיל להתנהג לפי המשהו זה, אבל תתחיל לפעול בשכל, תתחיל לפעול בהיגיון, גם לפי השקר שלך, אבל תתחיל להיות יותר אמיתי. ועל ידי שהאדם הולך אחרי האמת שלו, שלו, בסופו של, והולך אבל עד הסוף אחרי האמת שלו, כי האמת של האדם היא לא תכלית הכל, האדם בסוף צריך להגיע לאמת אובייקטיבית. אבל הדרך של האדם להגיע לאמת אובייקטיבית, לחוות האחדות האובייקטיבית של המציאות, זה כדי שהאדם הולך אחרי האמת שלו הסובייקטיבית עד הסוף. כאשר האדם הולך אחרי האמת הסובייקטיבית שלו עד הסוף, בסופו של דבר הוא מגיע לאמת אובייקטיבית, כי האמת הסובייקטיבית של האדם היא אמונה. רק האמת האובייקטיבית של המציאות רק היא אמת. אבל גם כל בני האדם בעולם יסכימו על דבר מסוים, וגם כל הלוגיקה וכל המדענים וכל החכמולוגים וכל הפרופסורים יוכיחו דבר מסוים, זה עדיין אמונה. למה זה אמונה? כי כפי שכבר הסברתי, אמונה זה מילה בזויה, כן? אני לדוגמה, הדבר היחיד שאני מוכן להגיד שאני לא, זה מאמין. לא מאמין. מה שתרצה תגיד עליי, ככה, ככה, רק אתה תגיד שאני מאמין. אמונה זה
עד הביזוי הכי גדול שאפשר לבזות בן אדם, זה להגיד שהוא בן אדם מאמין, כי זה בן אדם שסובר מהפרעה נפשית. עכשיו, יש אנשים שמבינים את זה, והם אומרים, אנחנו אין לנו אמונה, אין לנו אמונה. אבל גם הם יש להם אמונה. כי כל הרצונות של האדם, כל חוויית המציאות שמבוססת על אמונה. אפילו שהאדם בטוח שמשהו חושב שקרה לו אתמול, שזה באמת קרה, זה לא כל סוג של אמונה. למה זה סוג של אמונה? כי הרי האתמול איננו. יש לך רק זיכרון של מה שקרה אתמול, אבל האם הדבר הזה באמת קיים? לא, זה רק זיכרון. זאת אומרת, יש לך אמונה. גם כשהאדם אומר, מתכנת תכנונים למחר, האם אתה באמת יודע שהמחר הזה יהיה? לא, אתה בעצם נמצא באינטראקציה עם מחשבה שיש לך בראש, שהאדם עובד בשביל הפנסיה. כי למה הוא עובד בשביל הפנסיה? לא, הוא עובד בגלל שכרגע יש לו בראש מחשבה על הפנסיה. זאת אומרת, הוא לא עובד בשביל הפנסיה. הוא עובד כדי לפתור את ההפרעה הנפשית שיש לו כרגע, שמציקה לו מה היא בפנסיה. האדם תמיד עושה בשביל עכשיו. ואפילו חוויית המציאות של המקום והזמן, שאדם מסתכל ימין ושמאל, לפני ואחרי, ואומר, רגע, ימין ושמאל זה שני מקומות שונים. מחר ואתמול זה שני זמנים שונים. גם זה נקרא אמונה. למה זה נקרא אמונה? כי האדם מאמין לחוויה האישית שלו. זה נקרא אמונה. מה זאת אומרת? למה זה נקרא אמונה? כי האדם לא יודע בוודאות שבאמת מחר ואתמול זה שני זמנים שונים. הוא לא באמת יודע בוודאות שימין ושמאל זה שני מקומות שונים. איפה אתה יודע בוודאות? מה, האם תפיסת המציאות שלך היא אבסולוטית? איפה אתה יודע אם זה באמת שני מקומות שונים או אותו מקום? אולי רק אתה באופן סובייקטיבי חווה שזה שני מקומות שונים וזה בכלל אותו מקום. איך אתה יודע שזה שני מקומות שונים? אבל האדם בחוויה האישית שלו חווה שזה שני מקומות שונים, והוא לוקח ברצינות, באופן מחויב, את החוויה הסובייקטיבית שלו, שזה נקרא שהוא מאמין לחוויה האישית שלו, הוא מאמין למגבלת השכל שלו, הוא מאמין למגבלת התפיסה שלו. ולכן גם זה נקרא אמונה, ולכן כולם אנשים מאמינים, ולכן גם כן כולם סובלים. ועל ידי ש... ומי שרוצה לצאת מהסבל ולהגיע לחוויית האחדות, להגיע לחוויית הטוב האמיתי, צריך בכל כוחו להילחם באמונה. אמונה זה הדבר שצריך להילחם בו בצורה, להשריש אותו מהשורש. רבי נחמן אומר, רק מי שאין לו אמונה בשלמות, שאין שלמות אחריה, רק הוא יכול לתת לאחרים מוצאות. רבי נחמן אומר, כל זמן שיש לאדם אפילו טיפת אמונה, הוא לא יכול לתת, לא יכול לתת הצעה לאף אחד. למה? כי ברגע שעדיין יש לך אמונה, זה אומר שהראש שלך עדיין לא עובד נכון, אתה עדיין לא מבין את המציאות. ברגע שיש לאדם אפילו טיפה אמונה, זה אומר שיש בראש שלו עדיין דבר לא ברור. כי אם המציאות הייתה ברורה, לא היה לו שום אמונה. אין אמונה, כאשר הכל ברור, הכל ידוע, אין אמונה. לכן רבי נחמן אומר שאפילו אם יש לאדם טיפה אמונה במשהו, אין, הוא פסול להנהגה. הוא לא יכול להנהיג את עצמו, הוא לא יכול להנהיג אחרים, לא יכול להיות מנהיג. רבי נחמן אומר, מי ראוי להיות מנהיג? רק מי שאין לו אמונה בשלמות שאין שלמות אחר. רק אם הגעת לקצה האחרון שאין לך שום אמונה, שהבאת את המציאות באמת, רק אתה יכול לתת עצה לעצמך וגם לתת עצה לאחרים. ולכן הדבר שכל אחד ואחד צריך לעשות זה להשריש מליבו את האמונה. ואיך זוכים לבטל את האמונה? ואדם אומר, טוב, איך אני יכול עכשיו יכול לבטל את האמונה? איך אפשר לפתור את מחלת הנפש של האמונה? על ידי אמת. אמת, ואדם צריך להגיד, אני הולך אחרי האמת. שום אמונה, בשום פנים ואופן, לא אמונה ולא סיפורים ושום דבר. אפילו אם אלוהים בכבודו ובעצמו ידבר איתך, אל תאמין. אל תאמין שהוא אלוהים, אל תאמין שהוא הראשון, אל תאמין שהוא היחיד, ואל תאמין שמה שהוא אומר לך זה נכון. שום דבר אל תאמין. עוד פעם, גם אם אלוהים עצמו מדבר איתך, אל תאמין לו שהוא אלוהים, אל תאמין לו שהוא הראשון, אולי יש עוד אלוהים לפניו, אל תאמין לו שהוא היחיד, אולי יש עוד אלוהים כמותו, ואל תאמין שמה שהוא אומר לך זה נכון, וכל שכן שאל תאמין שמה שהוא אומר לך זה טוב, כן? אל תאמין לשום דבר. ועל ידי שהאדם נלחם בכל כוחו באמונה, על ידי האמת, אמת, מה האמת, מה האמת, זה באמת ככה, זה באמת אתה פשוט משתמש בשכל, שכל ואמונה, שני דברים שונים. משתמש בשכל שלך עד הסוף. שגם הוא אמונה, גם השכל הוא סוג של אמונה, כי אתה מאמין ששכל שלך צודק. אבל על ידי זה, בסופו של דבר, האדם מגיע לאמת האובייקטיבית וזוכה להתנקות ממחלת האמונה. וזוכה לשכל אמיתי, ושיהיה לכולם המשך, המשך יום של חיים טובים באמת, שנובעים
מכפירה מוחלטת באמונה והצמדות אך ורק אל האמת. תודה.